קורה אנשים? כמו שהבטחתי, הגרלה של קליפ חינמי יוצאת לדרך. כל מה שעליכם לעשות זה מספר דברים. להירשם לערוץ היוטיוב ולשים פעמון. דבר שני, לרשום לי בתגובה למה לכם מגיע לקבל קליפ חינמי. כן. דבר שלישי, לשתף את הסרטון הזה בכל דרך האפשרית, כדי שכמה שיותר אנשים יגלו וידעו שיש אופציה לקבל קליפ חינמי. אל תשכחו לשים לייק לסרטון, וזהו. וב-25 באפריל אנחנו נדע מי זכה בקליפ חינמי. אז זהו. ניפגש. פאקינג איי.